היום אנחנו נדבר על מידת הביטחון. דבר מאוד מעניין, בתהילים אנחנו רואים את המילה הזאת הרבה. ובחומש לא רואים את זה, רואים את המילה אמונה. ויאמן בהשם וישביע לו צדקה. מה ההבדל בין אמונה לביטחון? למה אצל האבות מדברים על אמונה ואצל דוד המלך מדברים יותר על ביטחון? מה אתם אומרים? כן. אמונה זה הדבר שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא השולט על העולם, הוא המנהיג את העולם, והביטחון זה שיש לו קשר גם עם הבריאים, עם כל אחד מאיתנו בעצם באופן אישי. יפה מאוד. אמונה, ויאמין בה השם, הוא האמין בה השם שיהיו לו ילדים, שיהיה אומה, זה אמונה על הצד ההיסטורי של עם ישראל. בטח שגם אבות עליהם ביטחון בהשם, זה ברור. השם עזר לאברהם אבינו כשירד למצרים וכשנתפסה אשתו על ידי אבי מלך וכו' וכו'. אבל התורה לא מדגישה את זה. אצל יעקב אבינו אנחנו רואים את זה קצת יותר. ושמרתיך, השם אומר, אני אשמור עליך עד שאני אחזיר אותך. זה כבר, אף על פי שהמילה ביטחון לא נמצא, אבל זה ודאי עניין הביטחון. ואנחנו רואים בפרשת וישלח שאברהם, שיעקב אבינו מפחד. הוא מפחד. ויותר מאמין באמונה, לבסוף הכל יסתדר, מההרגשה של ביטחון של דוד המלך. בואו נסתכל ב... דוד המלך, מה הוא כותב? באמת, שני פסוקים. אנחנו אומרים, והיא נועם, אמר, יושב בסתר עליון, אומר לה, השם מרסי ומצודתי, אלוהי, אבטר בו. זאת אומרת, אני בוטח בך במציאות החיים שלי. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר אבות. הוא יציל אותך מכל מכשול. זאת אומרת, ממש ביטחון, כמו שאמר לנו נתנאל, ביטחון אישי בנוכחות של השם להציל אותנו בכל צד ושעל. יש לנו פה, הבאתי עוד פרק אחר, אבל יש מלא בתהילים, מלא. אני חושב שבשביל זה העם ישראל מאוד קשור לתהילים. כי התהילים הוא מדבר על הקשר האינטימי בין הקדוש ברוך הוא לאדם. אתם יודעים, יש לכם סידור פה, אנחנו אומרים כל יום, מה? לא, סידור, כי אני לא יודע איזה פרק זה. מאוד אנדבים, אז תן לי תנך, זה גם טוב, אני חושב שזה הפרקים בסוף, תהילים. איפה זה תהילים, נכון? תהילים, תהילים, תהילים. תהילים. תראו, עושה משפט לעשוקים, נותן לחם לרעבים, השם מתיר אסורים, השם פוקח עיוורים, השם זוקף כפופים, השם אוהב צדיקים, השם שומר את גרים, יתום באלמנה יעודד ודרך רשעים יעבד. זה ביטוי גדול באמונה, בביטחון שהקדוש ברוך הוא עוזר למסכנים. לא רק לאבות הקדושים, זה מה שאנחנו מרגישים כשאנחנו קוראים תהילים. בתורה אנחנו פחות פוגשים את זה, כי אבות הקדושים הם
נציגי האומה היהודית. וגם המילה הזאת לא כל כך מופיעה, וזה נורא מעניין, ואנחנו צריכים להבין למה זה ככה. עכשיו, זה נקודה אחת, לדבר על ביטחון. מצד שני, יש לנו אורה אחרת, שאין סומכים על הנס. ואנחנו צריכים לראות איך שני הדברים האלה תואמים ביחד. האמונה הגדולה שלנו, הביטחון שלנו, של נוכחות השם, שהוא על ידינו, מצד אחד, ומצד שני, שאנחנו צריכים לסמוך על עצמנו, שאנחנו צריכים לפעול, לא סומכים על הנס. הדין שלא סומכים על הנס, הוא נלמד מהפסוק, מהפרשה שלנו. תראו, זה ב-1, 2, 3, 4, 5, 6, במקור השישי. הביאן האלה טעמי אדמה, לעולם על יעמוד אדם במקום סכנה, לא מר שעושים לו נס, שמה אין לו עושים לו נס. ואם עושים לו נס, מנקים לו מזכויותיו. אמר רב חנין, מה יקרא? קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. יעקב אבינו בפרשה שלנו נורא מפחד. הוא קיבל ממש הבטחה מהשם יתברך. נכון? וגם בוישלח, הקדוש ברוך אומר לו, וואי, בסוף היצא, תלך, תחזור. הוא לא סתם חוזר. הוא חוזר אחרי שהשם אומר לו לחזור. איפה כתוב ככה? כן. אז ויאמר השם אל יעקב, בסוף היצא, שוב אל ארץ אבותיך, מולדתך, ויהיה עמך. השם אומר לו, אני איתך. ומה כתוב אחר כך בפרשה שלנו? בפרשה שלנו אנחנו רואים איך שיעקב אבינו מפחד, מפחד, מפחד. איפה זה? כן. היומר יעקב, אלוהי אבי אברהם, אלוהי אבי יצחק, השם אומר אליי, שוב לחזך מולדתך ויטיבה עמך. קטונתי מכל החסדים, מכל האמת אשר עשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות. הצילני לה מיד אחי, מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו, בן יבוא ויקני אם על בנים, הוא נורא נורא מפחד. ואתה אמרת, היטב איתי ממך. ושמת זרה ככל הים אשר יוסף מרום, נורא מפחד. הוא מזכיר לשם, אתה יודע שאתה הבטחת לי. והנה אנחנו גם רואים, זה בפרשת מקץ, סוף הישב, תחילת מקץ, כמה רע לא לפתוח בהשם, בתורה עצמה. מה קורה אם ויהי מקץ שנתיים ימים? למה זה מקץ שנתיים ימים? זה אחרי שנתיים, אחרי החלומות של שר המשקים ושר האופים. מה זה התאריך הזה, שנתיים ימים? מה אומר רש"י? שנתיים שהיה יוסף בבית האסורים. נוסף, למה, אומר רש"י, ועל הפסוק האחרון של וישב, ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו, וישכחהו לאחר זמן, מפני שתלה בו יוסף ביטחונו לזכרו, הוזכר להיות אסור עוד 2 שנים, שנאמר, אשרי הגבר אשר שם השם מבטחו. הוא בוטח בהשם. ובמי הוא בטח, יוסף? ולא פנה לרעבים, ולא בטח על המצרים הקרויים רעב. ככה אומר רש. אז אנחנו צריכים לדעת. מה ההבדל בין ההשתדלות של יעקב וההשתדלות של יעקב? תראה, אתה רואה שיעקב, שקיבל הבטחה מפורשת, משתדל, אין? ומפחד ומשתדל. יוסף, משתדל, מה? אמר איזה משפט מסכן, איזשהו אסיר שמשתחרר. וואי, אתה לא בטחת בי, עוד 2 שנים בכלא בשביל זה. וואי, זה קשה, נכון? זה קשה מאוד להגיד את זה.
אז, אבל קודם, לפני שאני אמשיך לדבר על לא לסמוך על הנה שאנחנו רואים פה, אני רוצה באמת שנתמלא מהנוכחות של השם המורגשת בספר תהילים. שיש לנו השם, קרוב השם לכל קוריו, לשכול אשר יקראו באמת. רצון ערב יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר השם את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. אין? אז יש מלא קושות, צדיק ורע לא ורשע וטוב, אנחנו לא נטפל בזה היום. אין? אתו, ברוך השם, אתו חיים בתקופה, זה עם כל זה. אנחנו כן רואים שהקדוש ברוך הוא מעודד, יש אנשים מסכנים שמצליחים, ואנחנו רואים את הסייעתא דשמיא. אנחנו לא ניכנס בשאלה למה משפחת אתר, זה, אנחנו לא ניכנס בזה היום, זה כבר שיעור אחר. עכשיו אנחנו רואים מה שאומר, איך קוראים לו בגמרא, אומר לנו, איפה זה הבאתי את הגמרא הזאת? לא הבאתי. שאדם, כן, רבי ינאי לטעמי, לעולם על יד אדם במקום סכנה, לא אומר שעושים לו נס. אתה לא יכול לסמוך שלך נס. אתה לא יכול לסמוך שלך נס, אולי לא לך נס, הכל ילך לפי הטבע. ותראו בגמרא, שגמרא מאוד שאני הרבה מביא אותה, אני מביא אותה בדרך כלל לנוסח שבחולין בסוף, אז נמצא גם בקידושין, ושם יש פה תוספת. והגמרא אומרת, זה כל הסיפור של הילד שאבא שלו ביקש ממנו לקחת גוזל ונפל ומת. והגמרא שואלת, למה? למה? ומה הסוף הגמרא? סולם ראו אהבה, תקפיה איזה עיקר. היה, איך אומרים, זה היה מסוכן, מה אתה רוצה? זה היה מסוכן המקום. הסולם היה רעוע, היה צריך לבדוק את הסולם. כן, כמו במירון, היה, מה אתה אומר השם? מה אתה רוצה מהשם? אתה נכנס במקום סכנה, מסוכן. וכל איכת דקביה היזקה לא סמכינן הניסה. אפיו דכתיב היומר שמואל, איך אלך ושמע שמואל ברגמי. וואי, קודם כל המשפט הזה, ששמואל שהמליך את שאול, מפחד משאול. השם אומר לשמואל, תלך, תמשוך את דוד כמלך. איך אלך? השם אמר לך ללכת, מה אתה מתווכח? מה אתה מתווכח? השם אומר לך ללכת, אתה הולך. לא, לא שואלים שאלות. אם השם היה אומר לכם ללכת לאיזשהו מקום, לעשות מצווה, הייתם הולכים. אתם הולכים. הייתם אומרים, מה הדרכים מסוכנות? מה, איך אני אלך? זה לא נפוץ. מה? מה? היום זה לא נפוץ, אבל לשמואל הוא דיבר. תתאר לעצמך שהשם מדבר איתך. אתה לא תלך. תלך. באמת כתוב בהלכה, היא פטור. מאמנון וצפונה, אז יש פה אפילו שולחן ערוך בבן העזר. מובא שאם הדרכים מסוכנות, האיש לא יכול להידע, באמת. יש עניין. יש עניין, זה בדיוק מה שאנחנו רואים. יש עניין. אבל אנחנו צריכים להבין את העניין הזה, אין? אנחנו צריכים להבין, מקבל ציווי מהשם. והוא אומר, איך אלך? ושם שאול ברגני, והשם עונה לו, תעשה איזשהו קנוניה, כן? איך ללכת, בסדר? הוא נותן לו עיצה, איך לעקוף את הסכנה הזאת. אם כמה אתה רואה מכאן, שבאמת אי אפשר לסמוך על הנס. אפילו כשאתה מתאים לך ציווי מפורש. כן? הרמב"ם בא להתלונן עליו, אמר שזה לא נכון. מי אומר? הרמב"ם בשמונת הפרקים, אני זוכר נכון, הוא אמר שלא טוב הוא עשה, שלא צריך לסמוך על השם. הוא אמר שזה החיסרון של הנביא.
חיסרון דת שמואל? חיסרון שמואל, כן. ככה, למה הוא כותב? אני לא זוכר, הרמב״ם הזה, בשמונה פרקים, וואי, אני לא זוכר. בשבילי זה חידוש גדול. אני לא מכיר את זה. אנחנו נבדוק אם זה כתוב, כתוב. איתניה, תניה. אין? לא. יש לי אחות שקוראים לו תניה. אין? ואז במשפחה שמחה שהם לא אהבו את השם הזה. אין? מה זה, מה זה תניה? אז אבל הם אמרו, זה כתוב בגמרא, איתניה, תניה. אם זה כתוב, כתוב. אי אפשר לעשות שום דבר. אז אם זה כתוב, כתוב. אני, כן, אני לא יודע מזה, אבל אני לא יודע מזה. אני לא יכול להתמודד. אני לא מכיר את המאמרה הזאת של הרמב״ם. אז מה אנחנו רואים? ששמואל, מי גדול משמואל? הוא כנגד משה ואהרון. משמואל ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו. אך אנחנו אומרים, כל אלי שבת. הגמרא אומרת שהוא שווה כמו משה ואהרון. כי הוא גם מנהיג, מנהיג ממש, הוא המנהיג החומרי, כמו שמשה רבינו היה, לתום ישראל ממצרים, לעשות את המלחמות והכל. אבל הוא גם כמו אהרון, שהיה הולך מעיר לעיר, ללמד תורה לישראל, לקרב אותם לתורה. אז הוא היה לו שתי הבחינות משמואל. הוא מפחד. איך אלך? ושם שאול ברגן. פתאום אני חושב על משהו. זה היה לו מאוד קשה לעשות את זה. הוא מאוד אהב את שאול. הוא חיפש איזשהו בתת הכרה איזשהו תירוץ. אבל זה לא יפה להגיד את זה. אז אנחנו צריכים להבין מה העניין של אין סומכים על הנס. עכשיו אנחנו ניקח את הפסוק הראשון שהבאתי לכם פה. עם הסברו של נתיבות עולם של המהר"ל מפראג, פירוש מאוד מאוד יפה, שייתן לנו קצת להבין איך להכניס ביחד מצד אחד הביטחון ומצד שני לא לסמוך על הנס. פסוק הפלא ופלא במשלי. בטח אל השם בכל ליבך ואל בינתך אל תישען. תפתח על השם ואל תסמוך על עצמך. אתה יכול לסמוך? לשם אתה יכול לסמוך. מסביר המהר"ל, נתיבות עולם, בספר משלי, בטח אל השם בכל ליבך ובכל לבבך, לא יודע, אל בינתך אל תישען. שלמה המלך עליו השלום רצה לומר, האדם ישים ביטחונו בו יתברך, ביטחון גמור על מה שהוא צריך. ואל ישען על בינתו לומר, כי על ידי תבונתו יוכל להשתדל מה שצריך אליו, רק ישים על השם ביטחונו. כי יב שצריך לעשות כל מעשה בו חוכמה, ואין סומכים על הנס. תראו, הוא ממש נוגע בנקודה, המהר"ל. מכל מקום, אל ישען על תבונתו בלבד, לומר כי חוכמתו יגרום לעשות מה שירצה. רק יפתח בשם יתברך שהוא יוציא מחשבתו שחפש לעשות אל הפועל. אומר המהר"ל, אין בכלל סתירה בין שני הדברים. לא לסמוך על הנס ולפתוח בהשם. מה הפשר? איך הוא מסביר? איך הבנתם את המהר"ל החשוב הזה? בינתך? בינתך על החוכמה שלך. יש חוכמה, לא? אפשר להתעלם מהחוכמה, לסמוך עליה. אבל לא להישען עליה. אבל הוא אומר, להשתדל. נכון. צריך לעשות מסע בחוכמה, אבל לא לתמוך על הנס. זאת אומרת, אומר לנו המהר"ל, לא לסמוך על הנס, אין פירושו לפעול ולסמוך על השם. אדם אמר, כשכתוב שם, אנחנו ראינו, שאנחנו אומרים בתפילה, שהקדוש ברוך הוא מעודד ענבים, מעודד יתום ואלמנה יעודד. מה זה יתום ואלמנה יעודד? אם היתום ואלמנה פועלים, עוזר להם. אם לא פועלים, מסכן, אין לי אבא, אני דפוק. תהיה דפוק.
אבל אם אתה אומר, וואי, באמת קשה, אבל אני אצא מזה, כן? אז השם תעזור לי. אני אשתדל, ואתה תעזור. אומר המהר"ל, העניין של ביטחון בהשם, זה הרגשה של נוכחות השם במה שאתה פועל. זה לא לא לפעול, בדיוק זה לא מה שאנחנו רואים בסיפור של יוסף הצדיק, וצריך להסביר אותו, כי ממש יוסף הצדיק זה בדיוק הפוך. זה מתאים מאוד במה שיעקב אבינו עושה. הוא לא אומר שהוא לא סומך על השם, אבל הוא פועל. הוא פועל, הוא פועל, הוא פועל מאוד בחוכמה. הוא מביא מתנות לעשיו. אם אתם חושבים שמתנות לעשיו זה היה רק כדי להראות שהוא כנוע, זה נראה חיצוני, כן? אבל באמת הוא רמז לו, כן? הוא נתן לו עשרות, חמורים, הכל. מה אח שלי? הוא כזה עשיר. יש לו בטח צבא של... הוא בא עם 400 איש, נכון עשיו? ואת עשיו לבטח ליעקב יש לו ארבדה של 1,000 איש. תראה כמה הוא נותן לי. נותן הרבה מתנות. מי שאין לו יכול לתת כל כך הרבה מתנות? לא. אז הוא חמז לו. ותדע. תדע. לא יודע אם זה היה בלוף או לא, אבל לא משנה. זה, כן. אחר כך גם מחלק לשתי מחנות, זאת אומרת, יש פה צבא שלם, יש לו עבדים, יש לו כל מיני אנשים, נתן נשק לכולם. מה? הוא נסע להרוג לעשיו שהוא מאוד עשיר. ואם הוא מאוד עשיר, אז יש לו צבא. כמו שעשיו יש לו 400 איש, יש לו 600 איש. תראו כמה זה כתוב בתורה, כמה הוא שלח לו. איש לך יעקב, טטטה. כמה כתוב? ויקיע מן הבא בידו מנחה לאסוף אחיו. עזים 200. 200 עזים ותשעשים 20. רחלים 200 ואילים 20. גמלים מניקות, זה כמו מרצדס, מניקות, ובניהם 30. פרות 40. אם יכול לתת 40 פרות, כמה יש לו? 400. ואם נותן 200 עזים, יש לו כל הפחות 2,000 עזים. ובשביל זה הוא צריך הרבה אנשים שעובדים. כתוב שהיה לו גם עבדים ושפחות. אז זה כמו שיעקב יש לו אנשים, גם לו יש לו אנשים. הוא מפחיד בצורה מאוד אלגנטית. ממש חכם יעקב אבינו. אומר לעשיו, נתתי לך 200 עזים. וואי. הוא לא מסכן כזה יעקב, זה לא אותו יעקב שיקחתי פעם, יושב אוהלים, בינתיים הוא מעצמה, טוב אז אנחנו נסתדר איתו, נעשה שלום איתו, אז הוא עשה את זה מאוד בחוכמה, בדיבור הוא היה דיבור של קנייה, דיפלומטיה, אבל הוא רמז לו, כן? אני חושב שזה הפשט, לא יודע אם זה הפשט, ככה נראה לי. הוא רמז לו את העוצמה שלו. אין, זה החכמים אומרים שהתכונן למלחמה, נכון? לדורון, למלחמה ולתפילה. והדבר הזה, הדבר הזה לתפילה, זה באמת הקשר ההדוק שיש, שאומר עליו המהר"ל, בין אין סומכים על הנס וביטחון. אין סומכים על הנס, אתה פועל. אתה פועל, אבל אתה פועל, אבל הפעילות שלך כמה זה יעזור, השם יעזור לך, ביטחון בהשם. וזה הפשט אצל שמואל, הוא לא אמר האם אלך, איך אלך, תגיד לי איך ללכת, אני הולך, אמרתי ללכת, בטח שאני הולך, אבל תן לי עצה, איך ללכת, כדי ששאול לא יערוג אותי, כן? כן? זה לא איך אלך,
איך הלך? אני לא רוצה ללכת. חס ושלום. להגיד לשמואל שלא מוכן ללכת. אפילו היא סכנת נפשות, צריך לשמוע לשם. אבל איך הלך? איך לעשות את זה? ואז השם אומר לו, איך לעשות? כמו שכתוב בפסוקים, בסדר. אם כן, אנחנו מבינים שהביטחון זה לא לא לפעול, אלא זה לפעול ולהאמין שההצלחה של הפעולה שלך היא תלויה בשם יתברך. אתה עושה כל מה שאתה יכול לעשות, כן, בצורה מושכלת, אחר כך נדבר על יוסף. אז זה ככה, אני זוכר פעם, זה לא סיפור מעניין, כן, אבל משהו קטן קטן. זה היה איזשהו בוקר, הייתי צריך ללכת לנחם אבלים, אנשים ידידים, היה לי חשוב מאוד ללכת לנחם אותם. מפחד קוראים לזה, מפקקים, צריך ללכת, הייתי צריך לחזור בזמן השיעור. אז אני מגיע שם, זה היה רחוב שעולה, וואי, אני כמעט הגעתי, וואי, אני אומר לאשתי, וואי, הגענו, נוכל לחזור בזמן. היא אומרת לי, שכחת להגיד בעזרת השם, באותו רגע האוטו שלי נתקע. נתקע באמצע העלייה הזאת, אצלה לנסים בצד, לא הגעתי בזמן. אל תשכח לרגע בעזרת השם. אל תשכח בעזרת השם. זאת אומרת, השתדלות לא אומר שאתה לא בוטח. אם אתה לא עושה השתדלות, מה אתה מבקש מהשם יתברך? להיות העבד שלך. אין? אולי תוציא לי את האשפה, תעשה לי מלחמה נגד עשיו, תעשה לי מלחמה נגד הפלסטינים, תעשה לי, מה? אני בוטח בך, השם יתברך. אין? לא. הביטחון מתחיל כשאתה פועל. ותראו עכשיו טסט של הרב קוק במשפט כהן. שהרב קוק שואל, לא שואל, ואם נאמר, זה מעניין מאוד, אנחנו לא נקרא את הכל, זה תשובה מאוד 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 ארוכה, במשפט כהן. זה, אם היה יהודי שוויצרי שקראו לו פינס, זה קרתה הרבה מכתבים לרב קוק, הרב קוק ענה לו, היה פה שאלה אם מותר לעשות עבירה או לתקן תקנה כדי להציל כלל ישראל. את השאלה, כן? השאלה מאוד חשובה, למעשה, אנשים במוסד או דברים כאלה צריכים לפעמים לא יכול להיות קשר, צריכים אפילו להיות, להתחתן עם מישהי כדי שתוכל לקבל אינפורמציות וכל מיני דברים. אתה עובר על איסורים, האם זה מותר או אסור, תשובה מאוד מאוד אדוקה על כל העניינים האלה. אז הוא אומר, ואם נאמר שהצלת כלל ישראל אין זו עניין של מילגר מילטה כלל. כי הוא טען, כל העניין הזה זה בשביל יחיד מותר לעשות. אבל כלל ישראל, הקדוש ברוך הוא דואג לכלל ישראל, מה אתה רוצה? ואין לנו צריכים להשתדל בזה, מפני שכבר בטוחים אנו בקיומנו. לא די שאין שום היתר לעבור על דברי תורה בקום עשה לשעה. לא שגם בשבע אל תעשה היה אסור, שהרי ניתוח זה הוא לא צורך כלל, כי הידוע הוא שתבוא הרפואה בלא הניתוח, הקדוש ברוך הוא עצר אותנו בתוכן. ככה אמר הבן אדם, כלומר בטוחים אנו שלא ייקח את חס ושלום כלל ישראל מן העולם, כי ארבע רוחות השמיים פרסתי אתכם, כשם שאפשר לעולם בלא רוחות, כי אי אפשר לעולם בלא ישחק, איך כתוב עבודה זרה, דף יהוד עמוד ב'. ואם אנו מוצאים שמותר וכי עבור בשביל הצעק לישראל לעבור על ביטול מצוות עשה בשבע אל תעשה, שמע מינה שאותו הביטחון של השגחה עליונה אינו פותר אותנו כלל מחובת ההשתדלות על הצלת הכלל. אומר, אתה טועה, אתה רואה מיעל שעשתה עבירה כדי להציל את עם ישראל, שהביטחון שעם ישראל יישאר לנצח לא פותר אותנו מההשתדלות שלנו. ותראו את ההמשך של הדברים, דברים נפלאים.
שמאמינה שאותו הביטחון של השגחה עליונה אינו פותר אותנו כלל מחובת ההשתדלות על הצלת הכלל, ולא בכל היכולה שהיה בידינו. ולשם יתברך נתקנו עלילות איך לקשר את המידות הנראות לנו הפכים. איך הקדוש ברוך הוא ידע איך לסדר בין שני המידות האלו ביטחון גמור על קיום האומה מצד אחד, וחובת ההשתדלות בכל מה שיוכל לחזק את קיומה. אתה צריך להשתדל והשם יעזור לך. זה נכון. וקל וחומר להסיר שום סכנה שתוכל חס ושלום להביא עליה השמד וכילוי שם יצילנו. ואנחנו בעד היקף שדר רחמן על המעלה. אנחנו לא בדרכים של השם יתברך לדעת מה הוא עושה. חובה שלנו להשתדל. וחייבנו לעשות כל המצוי בידינו. ועכשיו תקשיבו טוב לטקסט שכתוב בסוגריים. כי הוא מרבי סעדיה גאון. לא מהרב קוק, רבי סעדיה גאון, מהגאונים, זאת אומרת עוד לפני הראשונים, שכל דבריהם דברי קבלה הם. מה אומר רבי סעדיה גאון? בספר האמונות והדעות, על מי שמומר בטוח בהשם אני עולם הזה בלא השתדלות, שהיא דעה זרה, זה דעה שהיא זרה ליהדות, לחשוב שצריך לפתוח בהשם בלי לעשות ההשתדלות. אם כן, יאמר גם כן יעני עולם הבא, ומה תכלית התורה מצוות, ומה הפרט נלמד על הכלל. וזאת אומרת, כך הוא דיבר על הפרט, ואנחנו אומרים את זה גם על הכלל. זאת אומרת, זה אמונה זרה, זרה ליהדות, לחשוב שאנחנו בוטחים בהשם, כשאנחנו לא פועלים. רק כשפועלים, יש סייעתא דשמיא. כן. טוב, אני מבין. לא, צריך להשתדל, ללכת בכולל, שיתנו מלגה גדולה, כולם משתדלים. לא, הוא בכולל כל החיים כביכול, זה בסדר שכאילו... אני ודאי חושב שזה לא בסדר, אתה יודע, אתה שואל את השאלה, אתה יודע את התשובה. אם יש באמת יותר הלכתי כזה. יש צד הלכתי שאדם חייב לדאוג למשפחה שלו, כן? והוא לא יכול לסמוך על השם יתברך. אם הוא סוים לך לכולל, זה משהו אחר. סיפרתי לכם הבדיחה של שבוע שעבר. לא, לא סיפרתי לכם. מה? מותר עוד פעם, אותה בדיחה. לא, זה באמת לא מצחיק אם זה עוד פעם, אם אני אמרתי לכם את זה. זה אדם שהלך, שהיה, שצריך שידוך לבת שלו. הלך לפונוביץ', לא יודע מה, לישיבה, לחפש בחור, מתאים. שואל את הבחור, נו, איך תסתדרו? השם יעזור. יהיה לכם ילד אחד, השם יעזור. שניים, שלושה, ארבע, חמש, השם יעזור. חוזר הביתה, נו, איך הבחור? משהו מיוחד, הוא לקח אותי כהשם יתברך. כולם משתדלים, איזה השתדלות, כן? יש השתדלות שהכולל לשלם, יש השתדלות למצוא חמיב שיש לו הרבה כסף, אין? אז הוא משתדל. יש פה כמה דרכים של השתדלות, מה הדרכים הנכונה? כל אחד עם השקפת עולם שלו. כולם משתדלים, כולם רוצים כסף. אל תספר לי סיפורים, כן? אני זוכר שהנורמים שמה, ההורים שלי דרגו לדירה, הכל. זה אולי בסטנדרט הישראלים, ככה, ואני זוכר שפעם אמר, אומרים, כל כך הרבה מוסר שצריך להסתפק במועד, אבל כל כך רוצים דברים טובים. כולם רוצים, מה אתם חושבים? שמעתי, אמרו, וואי, החרדים נתנו, עושים להם חוק, אני עם הכוסות הפלסטיק ככה, ששמים מס, נגד החרדים, אחרים נוסעים במטוס, נסיעה אחת במטוס עושה הרבה יותר. כאילו שהחרדים לא נוסעים במטוס.
פעם שאני נוסע בחוץ לארץ, יש חצי או שליש או רבע מהמטוס הזה. כולם, כולם מסתדרים, לכולם יש כסף. נוסעים לנופש, כל הרבס נוסעים לנופש בשוויץ. בדבוס, כמה זה עולה שם, אבל אני לא יכול ללכת לשם. ספחו סיפורים. כולם דואגים, כן? אני לא רוצה להגיד דברים רעים, אבל כולם דואגים, כן? ולפי דעתי, הדאגה, וזה כבר מה שדיברנו שבוע שעבר, היא צריכה שאדם צריך לעבוד, ודאי. זה הדבר היסוד האנושי, שאדם צריך לעבוד. אין גדול מה שנאמר מגיע כפיו, יותר מירי שמיים. שנאמר יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. ודאי, אדם צריך לעבוד, כן? אבל פה צריך להשתדל. אז אנחנו לא מדברים על זה, עבודה כזו, עבודה כזו, הכל זה השתדלות, כן? הוא אדם שהיה רצה ללכת לאומן, כן? חסיד, לא יודע מאיזה, אז רצה ללכת לאומן, והיה לו כסף. אז הגיע לשדה תעופה, והיה שדה התעופה, אמר, חסר לי 20 שקל. לטיסה. אתה יכול לתת לי 20 שקל? תן לו 20 שקל. עוד יהודי, לבסוף יש לו מספיק בשביל כרטיס. ברוך השם, השם עזר לי. מי עזר לו? כל היהודים האלה. זה נתן 20, זה נתן 30, זה נתן לו 5, וזה נתן לו סתירה. סך הכל, הוא קיבל, הוא פעל. זה לא נכון שהוא לא פעל. הוא לא פעל בצורה נכונה. כי הצורה נכונה זה לעבוד, לשים כסף בצד, אתה רוצה לעשות נסיעה לאומן, בבקשה, תיסע לאומן, אין, בבקשה. יש אנשים נוסעים לאלפים, אתה גם יכול למצוא לאומן, אין לי בעיה עם זה. כל אחד נוסע איפה שבא לו, בסדר? אין? אבל צריך לדעת שכולם משתדלים. האם ההשתדלות זה לבקש מגמחים, או ההשתדלות היא לעבוד? וזו שאלה אחרת, אבל כולם משתדלים. מה? מה? כן, בטח שהם משתדלים, הם עובדים קשה מאוד. מה? אבל אדם כזה, השאלה, האם הזכויות שלו מקצצות בגלל זה, כאילו שהוא לא משתדל נכון? אי אפשר לשפוט בני אדם. אתה לא יודע מה החיים שלו, אתה לא יודע מה החינוך שהוא קיבל, אתה לא יודע מה הצרות שהוא עבר. יכול להיות שהוא פשוט מסכן, לא יכול לעבוד, זה מה שיכול לעשות. לכן אנחנו צריכים לאהוב את כולם, צריכים לעזור את כולם. אני לא בטוח, אני יודע, אני שהייתי, עשיתי רב ביישוב, שסדתי, איך קוראים לזה, קופת העיר, כוכב יעקב, עדיין קיים, ברוך השם. היהודי, ברסלב, שהיה לו ממש מקצוע טוב, אבל הרב שלו אמר לו שצריך לשבת וללמוד תורה. אז הוא ביקש עזרה מקופת העיר, כוכב יעקב. ולא רצו, אמרו שילך לעבוד. אני ריחמתי על הילדים שלו, מה מסכנים, אין? ואני לא יודע אם זה נכון. אני לא יודע אם אני צודק, אין? זה מחלוקת גדולה הייתה. אין. אני אפשר להיות יקר, מה לעשות? נכון שהם צדקו שהיה אסור לתת לו. אין? הם צדקו. אבל יש יהודי, רק יהודי יש לנו, לא? כן. אז... אבל הוא לא עובד זה כמעט הפעם הבא שהוא עובד. כן, יכול להיות שזה טעות, נכון. יכול להיות שזה טעות, כן? הסלטנו אחר כך לדבר איתו, לא יודע מה. ניסינו, השתדל, כן? מישהו יוצא לאומן ומבקש עזרה למשפחה שנשארת. והכרטיס משלם את כל ה... את כל הראש השנה למשפחה, מה? אז אם צריך לתת או לא צריך לתת. אני לא אתן תשובה, אני רק שואל את השאלה, כן? אני חושב שאדם צריך לעבוד, להשתדל, לפרנס, ולא להגיע לבקש מהציבור. רק אם הוא לא יכול, לדוגמה, הוא חלה חס ושלום, הוא זקן, נשים זקנים, ואין להם פנסיה, צריך לעזור להם, ודאי. זה לא רק זה, זה חובה של הציבור לעזור, אין? אדם בגיל 30, אין? שילך, שיעבוד, מה? אין?
ביום חמישי כשחזרתי מהחיול, חזרתי דרך בני ברק. כן. ואז עליתי על האוטובוס ודיברתי עם מישהו, בבחור חרדי שם. הוא אמר לי שבעצם התפיסה של היהדות אומרת, שלגבי הצבא, הוא אמר שאם כל עם ישראל היה עכשיו לומד תורה, אז גם אם היינו אויבים באים ומנסים לפגוע בנו, אז היינו מתאספים, עושים את ההשתדלות המינימלית שלנו, גם ללא אימונים, ללא כלום, היינו מנצחים אותם. כן, אז שטות כזו גדולה, אי אפשר להגיד יותר, כן? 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 מה? הנאצים לא הרגו את היהודים בישיבות? בתחפת לא הרגו את היהודים שלמדו בישיבות? כן? רבי שמעון הציל את היהודים שנה שעברה במירון. מה? לא. כי צריך להשתדל. היה אסור, יכניס כל כך הרבה אנשים. כן? וכולם פחדו מהחרדים שיגידו שהממשלה הייתה תלויה בהם. הם לא יכלו לעשות שום דבר. גם אנשים ידעו שזה מסוכן. אפילו פה המדריך ידע שזה מסוכן. רבי אמנואל, כי היינו צרפתים, אמרנו בוא, מירון, זה הזדמנות, ללכת למירון. הוא אמר לא, מסוכן, הוא צדק, ברוך השם, אין. הוא לא היה שם. לא היה שם, התלמידים שלנו לא היו שם. רק בתלמידים שאנחנו מביאים, אחר כך בפרטי אני לא יודע. אין. מאיפה זה מגיע? מה? מאיפה זה מגיע? מה? הוא אמר לי זה אפיקורסות. זה צריך להבין. זה עיוות של היהדות. לכן מביא לכם דברי רבי סעדיה גאון. מה? דוד המלך לא עשה צבא. לא היה צבא לדוד המלך. לחזקיהו המלך לא היה צבא. אז הוא בטח בהשם. השם עשה לו נס והיה לו צבא. השם עשה נס גדול לחזקיהו המלך, עצום, עצום. באמת, היה הרבה תורה בזמנו, באמת, היה לו זכויות גדולות. צריך תורה, ודאי, אם בלי תורה אין כלום. אין עם ישראל, אם אין תורה אין עם ישראל. מה בין, אם אין תורה, מה בין, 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 בין יעקב שנלר לז'אק מתיו מצרפת? זה אותו דבר, כן? הוא הולך לחוף הים כל יום, והוא הולך לחוף הים, והוא מעשן סמים, והוא מעשן סמים, וכולם אותו דבר. מה ההבדל? ודאי, בלי תורה, הזהות שלנו, אין. אנחנו חייבים להיות תורה, אבל לא תורה לא נכונה. כי זה נורא, זה נורא, זה, זה נורא, אני רוצה לדבר על זה, כי אני לא אוהב לדבר נגד, כן? אני בציבור, בישיבה, אני אף פעם לא מדבר נגד. אבל העניין הזה של, של לא ללכת לצבא, זה אחד החילולי השם הכי גדולים. הכי גדולים. יש מכתב של הרב הרצוג לבן גוריון. שהרב הרצוג, אני מאוד אוהב רב הרצוג, היה איש גדול מאוד, צדיק גדול, תלמיד חכם עצום. שלא ישמע שאני לא מסכים איתו. אני מסכים איתו כל דבר ודבר ודבר, חוץ מהדבר הזה. אז הוא כתב מכתב, ביקשו פטור לבחורי ישיבה מבן גוריון. אז הוא כתב שבאמת מי שמגן על המדינה זה בחורי ישיבה. אז בן גוריון נעלה בצורה מאוד יפה, כן? שבאמת הוא מכבד, הוא מעריך את התורה, זה חשוב לעם ישראל, התורה זה חשוב. אבל להגיד שזה הם שמגינים, זה אני לא יכול לקבל. והוא צודק. זה לא הם שמגינים, אין? זה לא הם שמוסכים את נפשם, זה לא הם שנהרגים, אין? עוד אם כולם היו לומדים 24 שעות ביממה, אתה יודע בדיוק שזה לא ככה. אתה יודע בדיוק שזה לא ככה, אין? אחרי שהייתי בירושלים, השנה הראשונה שהגעתי לארץ, יש, איך קוראים לזה, יש מרכז, מרכז מסחרי ישראל, קוראים לו, אני יודע, בתלפיות. מה? כן, שם היה. ושם יש מקום עם בולים, כן? לשחק בולים. אתה יודע, יש, מה? ביליארד. ביליארד, כן? אני פתחתי את הדלת, תראות מי נמצא שם.
13,000 היו חרדים, כן? גם הם משחקים, כן? אז אתם לא יכולים ללכת לצבא. אדם שבאמת יושב ולומד תורה כל היום וכל הלילה, אין לי, אני לא אומר כלום. אני לא אומר כלום. יש מקורות להצדיק שבאמת... אם כולם היו ככה, לא היינו מדינה. אתה מבין? אני אגיד לך מה שאני חושב, אבל אל תספר לאף אחד, כן? אני חושב שאחד הדברים שהשואה עשתה... מה? זה בסדר, כן, אבל שהם לא יגידו מי שמקשיב שאני אמרתי את זה, כן, כי אסור לתת הסברים על השואה, אסור, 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 אסור. אבל אני חושב שאחד הדברים שהשואה עשתה, שהבנו שאם אנחנו לא מגינים על עצמנו, לא תורה ולא מצוות ולא שום דבר יעזור. לא שום דבר יעזור. לצערנו, רוב העולם הרבני לא הבין את זה, ואז כדי שיהיה לנו מדינה, יהיו אנשים נתקו עם המסורת. וזה אסון עצום שקרה לעם ישראל. אסון עצום. כי לא קראו מה שרב סעדיה גאון כותב. חשבו שאתה מחכה למשיח, המשיח יבוא, כמו שמשה רבנו הגיע אז. לא, זה לא יבוא ככה. אז יש פה כמה שהבינו את זה, שהתחילו לכתוב את זה, כי היה זמן של גלות שהיה בלתי אפשרי, והוא צריך להסביר למה קרה הנפילה הזאת, כן? אבל אין עניין כזה, אין? כמו שאתה צריך לקחת חיסון כדי לא לקבל קורונה, אתה צריך ללכת לרופא כשאתה חולה, או להיזהר על הבריאות שלך, לאכול רק בריא ולעשות ספורט כל יום, כן? כמו כן, מדינה היא צריכה צבא. וזה מצווה, זה מצווה, זה חובה אנושית בסיסית. כמו שבן אדם אוכל, נכון? הסברתי לכם בשיעור כללי. בן אדם אוכל, יש מצווה לאכול, יש גמרא בתענית, יש מצווה לאכול. אבל באמת, אנחנו אוכלים גם בלי מצווה, נכון? מסכימים לאכול. לא, כשאתה אוכל, אתה לא חושב, וואי, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לחיות, אז אני אוכל. לא ככה, כל אחד רוצה לחיות. אז בתוך חברה אנחנו צריכים צבא. כן. אני חושב אבל שהם לא מגיעים לצבא כי הצבא מבחינה דתית לא משהו ככה, הבנתי. זה בכלל לא נכון, איפה שיש נחל חרדי. אמרו שהנחל חרדי זה גם לא... זה גם לא, בגלל שהדתיים לא הולכים שם. קודם כל, הדתיים לאומיים שהם שם הם דתיים. החרדים שהולכים שם הם באמת חלק זה. שישתוכו שם הדתיים, אלה שומרים תורה ומצוות. אתה לא רואה שם לא אישה, ואתה מקבל אוכל הכי כשר שבעולם. מה אתה רוצה יותר? זה בכלל לא נכון. מדינת ישראל נתנה אפשרות לציבור לקבל את כל התנאים הדתיים. זה שקר גדול להגיד. אז ודאי, אם הם שולחים שם אלה שנפלו, אז כן, הסברתי, יש לנו תלמיד עכשיו שנמצא שם. אז הוא גר צדק והוא דתי, כן? והציונים שנמצאים שם הם גם דתיים, אבל האחרים, החרדים, לא דתיים. אבל לפעמים כן, אתה יודע, זה עניין של מזל, כן? זה לא... כן, העניין של מזל. בקיצור, אנחנו צריכים לסיים. אומרת עם הדברים האלה. עכשיו נשארת השאלה על יוסף הצדיק. אז יוסף, אם אנחנו מבינים שאין בכלל סתירה בין ביטחון להשתדלות. כי הביטחון מתחילה כשמתחילים להשתדל. אין? זהו. לא משתדל, אין ביטחון. אין? אז אתה, אם אתה מבין את זה, אין? אתה שואל, יוסף הצדיק, למה צועקים עליו? אז בספר שלי שנקרא עקבות רש"י, נתתי ארבעה הסברים. ההסבר הראשון זה ההסבר הכי ידוע והכי מפורסם. כשאתה רואה שהכל הולך שלא בצורה ניסית, כן? מה? מעל הטבע. אל תתערב, אל תפחיע. מה מבקשים ממך? אל תפחיע, זה הכל נעשה. כן? זה ההסבר הרגיל שנותנים לו. דבר שני, אין, שאני חושב
שהשני והרביעי באמת די. אבל אתה משתדל ממי, מה אומר רש"י שם? מצחיים שנקראו רהבים. אנשים שמתגאים, אמיצים ראו את מלכם כאל וכפכו ביכולת השם בשגחתו. ועל כן מן הראוי שלא לפנות לאנשים כאלה ולא לכבד אותם. אתה לא, תעשה דברים, אבל אל תפנה לאפיקורסים ראשונים גמורים. מה? לא, זה אני לא אמרתי. הרבנים הם לא פסיכולוגים, צריך, אתה יודע, כאן פסיכולוג דתי. לא, לפעמים אנשים צריכים עזרה. כן? מה? רופאים. מה? רופאים. כן, אבל ככה, ללכת לרופא, כן, אבל למה יש לזה? בהלכה זה מותר. בהלכה זה מותר. בניית ישראל יש הרבה רופאים, אפילו יש שם רופאים טובים. אהבים, כן? עכשיו, אני חושב שהדבר הוא הדבר השלישי, והערכה קרבית זה ממש שני. התירוץ השלישי זה שהוא לא, זה כמו הסיפור שלי עם אשתי, עם הרכב, כן? הוא לא הזכיר שם השם. הוא אמר לו כאילו שהוא תולה הכל בו. תראו, זה הפסוקים, אני אקרא לכם את הפסוקים כדי שתראו שהפירוש הזה הוא מאוד יפה. זה בישב, נכון? זה בסוף בישב. בישב, בישב, בישב. הלאה. כן. וככה. בו שלושה ימים יישא פרו את ראשך וישיבך על כניך. נתת כוס פרו בידו כמשפוט הראשון שהיית משקיעו. כי אם זכרתני יתרה כאשר ייטב לך, ועשית נא עמדי חסד, וזכרתני אל פרו ורוצתני מן הבית הזה. כאילו שהוא יכול להוציא אותו מן הבית הזה. בעזרת השם, תוציא אותי מן הבית הזה. היה חסר פה מה שבכל מקום אחר כך, יוסף שם השם שגור בפיו, כן? השם יענה את שלום פרעה, אומר במקץ, כן? איך יעשה הדבר הגדול, הרע הזה? וחטאתי לאלוקים, כן? באותו רגע, וואי, הייתה הזדמנות, הוא שכח. שכח לחבר. לחפר לחבר, את דברי שלמה המלך, כן? ואת בינתך אל תישאל. זה בדיוק מה ששלמה המלך אמר, כן? בפירוש הרביעי צריך לעשות דברים מועילים, לא לעשות דברים לא מועילים. ולפנות למצרי, אין? אז אם אתה לא אומר לו כלום, אז יכול להיות שאיך אומרים, משיח לפיתומו יספר את הסיפור. אם אתה מבקש ממנו, אין? בטוח שיפול עליך, אין? כי ככה הביא לכם פסוק שם למטה, כי הוביש על עם לא יועילו למו, לא לעזב, לא להועיל, כי לבושת וגם לחרפה. ואתה חושב שאתה עושה ברית עם מצרים, שהם יעזרו לך בעת שרה, וואי וואי וואי, אה? כן. ולכן היה פה, היה, ולכן זה מה שכתוב ברש"י, אם אתם מסתכלים ברש"י, לשון של רש"י, ולא פנה אל רהבים. ולא בטח על מצרים הקרויים רעב, אין? אז אתה בוטח במי שזה יכול רק להזיק. אבל זה היוצא מן הכלל. הכלל הוא שאנחנו צריכים לפעול ולהאמין בהשגחת השם, בנוכחות השם בחיינו, בחיי כל אחד ואחד מאיתנו, שנמצא איתנו, בטח אל השם, אין? בטח אל השם, ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה, ויתענג על השם ויתן לכם משאלות ליבך, גול על השם דרכך, ובטח עליו והוא יעשה. אם אתה עושה, הוא יעשה. אבל אם אתה לא עושה, מה אתה חושב שאני עבד שלך? את השם הוא לא עבד שלנו, הוא לא עבד אצלנו. אנחנו צריכים לעבוד אצלו. זהו בשביל היום, רבותיי.